חושבת על זאת, באה קונדוליסה רייס עכשיו. מה היא מבינה בהתמודדות של עם ישראל מול כל הרצחנות הערבית הזאת? תאמין לי, לא הייתי פוחדת לעמוד מולה פנים אל פנים ולומר לה, מה את עושה בארץ הזאת? מחלישה את עם ישראל שחזר לארץ ישראל אחרי 2000 שנות גלות ורדיפות ומלחמות ופוגרומים ושואה? ואת מכריחה אותנו לתת להם נשק? ולזוז מכאן? משילו, הנה עמק שילו. הנה, הנה עמק שילו כאן. הנה, הנה כאן, משכן השם בשילו. כאן. מכאן את זורקת אותנו? ואת עוד קוראת לזה שלום? חוצפה! זה מה שהייתי אומרת לה. חוצפה! They don't understand that we are people who have been living here for ages with civilized cities, with culture, with heritage. They don't see that because they are still in the middle of their Zionist ideology that they came to a land with no people. אנשים שמסוגלים לקום בבוקר, לצאת מהבית ולראות את המראות מסביבם, את הפלסטינים שמסתרחים ברוח ובגשם, בשדות ובבוץ, בגלל שהם נמצאים שם, פלסטינים שכלואים בכפריהם בגללם. אני חושב שאדם שיכול לראות את המציאות הזאת מול העיניים כל יום, לדעת בעומק ליבו שזה בגללו, ולחיות עם זה בשלום, הוא בעצם ההגדרה איש לא מוסרי. באתי לכאן עם שתי ילדות, והיום אישית יש לי שבט, ברוך השם. באנו לכאן, היינו 10 יהודים, והיום, מעבר למה שקוראים הקו הירוק, הישגי מלחמת ששת הימים, יש למעלה מ-600,000 יהודים. למעלה מ-600,000 יהודים חיים בלמעלה מ-200 יישובים וערים במרחבי יהודה ושומרון ובשכונות שסובבות את ירושלים. עד היום אני זוכר את משק כנפי ההליקופטר שהביא עמו את שמעון פרס לסבסטיה. זה היה בחנוכה של 1975. שמעון פרס נכנס ואמר, אתם חייבים לעזוב את המקום. והיה מתח. מאות אוהדים נקבצו לתחנת הרכבת הישנה מימין ומשמאל, מן העיר ומן ההתיישבות העובדת. עמדו והמתינו. מי יגבר, לוינגר או פרס? המתנחלים או הממשלה? פתאום יצא הרב לוינגר וצעק לקרוע, לקרוע! באולפן מבט זה נראה פשוט. פרס יוציא את המתנחלים ואותנו מן הבוץ. 30 שנה אני משדר את הסיפור הזה. היום, כשאני הולך עם המצלמה הקטנה שלי בעקבות דניאלה וייס, הכהנת הגדולה של ההתנחלויות, ברור לי כי כאן, בסבסטיה, ייסד פרס את מדינת המתנחלים. כי בקרב על הפינוי ההוא ניצחו המתנחלים את הממשלה, ועד היום את כל הממשלות. היה עימות קשה מאוד, אז הגדרנו התנגדות פסיבית. ואז אמרנו, מה זה פסיבי? כמו סק. אבל אמרנו, איזה סק? יש סק קמח. ויש שק תפוחי אדמה, שזה זז קצת. והרב פליקס אמר שגם שק תפוחי אדמה יש סגנונות שונים. יש שק תפוחי אדמה שזז. שזז! ומי שהתנגד כמו שק תפוחי אדמה, שוקק חיים, זה לא היה פשוט. אנחנו לא תוקפים אף אחד, אנחנו לא פוגעים באף אחד. אנחנו נצמדים לאבנים. נצמדים, נצמדים, נצמדים. לא רוצה! לא רוצה לדון! אין מה לדון! פה אנחנו נשארים ולא זזים לעולם! כיפה, אתם בושה לכיפה! תסרב, פקודה! תסרב! חסימה, חסימה! מסבסטיה עד ימינו הריטואל קבוע. הממשלה מראה לעולם כמה קשה לה לפנות, והמתנחלים נלחמים בחירוף נפש על קדושת הסלעים והאדמה.
אני תוהה עכשיו כיצד ייראה הפינוי מגוש קטיף. כמו בסבסטיה, גרוע מזה, מלחמת אחים חלילה. אז בסבסטיה השאירה הממשלה בשומרון 30 משפחות שהביאו אחריהן 250,000 מתנחלים. וחיי ההתנחלויות ברחבי יהודה ושומרון. המסע שלי לשומרון נמשך עם אבי רונסקי בדרך ליישוב שלו, איתמר. אתה נע בכבישים האלה בלי פחד? הפחד שאולי נמצא בפעמים הראשונות, שרואים את זה אצל קרובים שמגיעים הנה או מבקרים אחרים, זה נעלם בהמשך הזמנים, נשחק נורא כך, כן? לא נעלם לגמרי. בפרט שיש לנו את האמונה שזו ארצנו, פה אנחנו צריכים לשבת, אז בוודאי שמתן כוח. ופה יכולה מכל חצר, יכולה בעצם להיפתח עלינו אש. בהחלט כך, והיו דברים מעולם. זה ציר מרכזי שנוסעים בו, נאמר, מאות רכבים כל יום. הנה, הגענו למחסום. כן, זה המחסום פה, עומדים בתור. תן לי רק, אתה יכול להוריד את החלון? כן. אבי רונסקי, סגן אלוף במילואים, עובר דרך קבע במחסום חווארה. כמו רובנו, הוא רואה רק את הטרור, לא את האדם הפלסטיני, זה העומד כאן שעות כדי להיכנס לשכם, כמה דקות מכאן. כמה זמן עומדים פה? יותר משעתיים. שעתיים, שלום. שעתיים, שעתיים, ארבע שעות. יש אנשים בשעה שש. תגיד לי, זה כל יום ככה? כל יום ככה. כל יום ככה. יציג! יציג! תביא אנשים. כולם מאחורי האדום. עכשיו מחכים להם מוניות. רכבים שבאים משכם, הם עוברים את המעבר הזה ברגל. יש להם כנסו רכבים עם חומרי נפץ וגם הייצוא כאלו. עושים את המעבר הזה ברגל. נשים, ילדים, תינוקות. אני מחפש בהם את הסכנה הביטחונית, אבל לא מוצא אותה. נשות מחסום וואץ' מסייעות ככל יכולתן. יש להן המון סבלנות לפלסטינים ואפס סבלנות למתנחלים. כשאתה תוכלה לבור פה, אז אנשים צריכים לחיות במכלאות. מה? זו הארץ שלך? חטא גדול לגור, אה? מי שנברא העולם. מי שנברא העולם, מתי העולם נברא? לפני 5,700 כמה שנים. 5,000, כן, אלוהים ברא לנו את העולם. לפני 5,000 שנה. בגלל אנשים כמוך שאומרים שהעולם נקבע לפני 5,000 שנה, אלוהים, אז אנשים כאן, 100,000 אנשים בשכם, כן, וברמלה בזה צריכים להיות במכלאות, נכון? בגלל זה, בגלל שאתה תוכל, עם האמונות התפלות שלך, שתוכל לשבת פה בזה. לא, שדברת עליי בזלזול, אני תופנות. לא, אני לא מדבר אליך כך. לא, לא חשוב איך מדברים. חשוב מה עושים. חשוב מה עושים. חשוב מה עושים. אני עושה דברים חשובים. כן, וכמה אנשים וכמה חיילים מגיבתי וזה נהרגים, פשוט שאתה תוכל לשבת פה על הגבעות האלה. אותי שמאל קיצוני, תוקפני. נכון, אני שמחה שאני ככה. תוקפנות, נכון. נכון, שאת ככה, אני עצוב שאת ככה. ויש לי צער שאת ככה. הלו. איציק, תביאי נשים, איציק. שלום לך. תשמעי, אני חייבת להגיע למתק שלכם, הם לא, זה נורא פה. חייבים מוטל, חייבים DCO. יש אנשים כאלה. פריז, let me go, let him... בוא תטפל בו רגע, נו. בוא תשמע את הבעיה שלו קודם, נו. בוא לפה. אתה לא נותן עדיפות לאנשים עם... אני אראה את האנשים האלה, אני אביא להם עדיפות. הוא לא מאמין. He doesn't believe you. What can I do? Too much panning, manning. I can't help you. You know, this is my time, you know? Go there and wait. You can help me, please. No, wait. My daughter is very tired. Wait from the ambulance. Yes, I know to stay there, but I have tired. What I do there? Wait for the ambulance. When is the major here? אתה יודע, אבולי אבותיך באירופה היו אומרים, תשמע, אני לא רוצה להיות יהודי כזה. יהודי שעושה ככה לאנשים אחרים, חיילים שמתאמרים ככה באנשים,
זה לא יהודי. חיים, תראה, אנחנו לא עוסקים יום ולילה בהתאמרות באנשים, גם לא מתאמרים באנשים. עוסקים בבנייה, בניית משפחות וחקלאות ותעשייה וכו'. על חשבון הזכויות הלגיטימיות של הפלסטינים. אין להם שום זכויות לאומיות פה בארץ ישראל. לא היה להם אף פעם, לא היו להם שום זכויות לאומיות אף פעם. אף פעם לא היה פה עם פלסטיני במדינה פלסטינית. יש להם זכויות תושב. אם באמת הם יתנהגו כתושבים, ולא ינסו לפגוע בנו. כתושבים, הלאה וסלאם. תן להם את כל הזכויות. חשבתי לתומי שאיתמר היא עוד התנחלות צנועה, כפר קטן ושלב, עם גגות רעפים אדומים, אבל רונסקי מכין לנו הפתעה. פה מתחילה איתמר בעצם, אתה נכון? כן, דרך 7 קילומטרים, שנעים על קו רכס. אז מה הפטנט? איך אתם עושים את זה? מה האסטרטגיה? העסק הזה הוא כולו חוקי, לגמרי. אין לנו... מי נתן לכם את הרשות? הממשלה. מה זאת אומרת? מי שכאן צלל את הכביש ומתח את חוטי החשמל וקווי הטלפון, זאת ממשלת ישראל. אריק שרון. לדורותיה. לדורותיה. ואריק שרון בעיקר. אריק שרון בעיקר, אבל לא רק אריק שרון. ופואד? פואד, כולם. ונוסע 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 וזה לא נגמר. בהתחלה רק. רק נתחיל את הדרך. אנחנו רק בראשית הדרך? ממש ראשית הדרך. יש דבר מעניין, שבתקופת ברק למשל, היה פה ההתיישבות פה פחה, עם השקעות של הממשלה, הכל של הממשלה, לא שלנו. ואנחנו כל הזמן נוסעים בתוך איתמר. יישוב שאין לו סוף, אורכו כאורך תל אביב. ברוך השם, גוש דן, ברוך השם. אני נפעם. איתמר היא כמו הר הכרמל, רכס של 7 קילומטרים, ובעתיד בטח תקום כאן עיר, קריית שכם למשל. הנה, פה רואים את... פה, בצור שנייה, נראה כאן את הנוף הנפלא, את החלון גם. ממש כאן משמאלנו, זאת העיר שכם. העמק הגדול כאן נקרא עמק בית דג'אן, שבתוכו נמצא כפר בית פוריק, כפר ענק. כפר הזה? כפר הזה. כפר פוריק. פוריק. בית פוריק. בית פוריק. כפר עוין, גם בעבר, כל מיני מתכנני פיגועים יצאו מכאן. בעצם המציאות שלנו כאן, יש בה הצהרת צעדיהם של אותם... אבל אולי גם מושכת אש, אולי אם לא הייתם פה, לא היו פיגועים. אז איך אפשר לומר דבר שכזה? הרי הפיגועים התחילו עוד לפני מלחמת ששת הימים, שזוכר, כן? לפני שאחד היהודים ישבו בתוך יהודה ושומרון. הזית, סמל השלום, הפך לסמל העושק. מתחת לכל עץ רענן מתפתחת מלחמה קטנה. שבת, ואנחנו במורד התנחלות רחלים. למעלה המתנחלים, למטה הפלסטינים. אלה באו עם פעילי השמאל, אלה בשם זכות אבות וכוח הכוח. לא, הייתי הור, מכינים שעות, הם שמים פה בקבוקי תבערה, ואחרי זה באים זורקים על הבתים שלנו, שעופו פה מהר כולם. לא מוכנים. עולה לתם אגב. לא, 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 לא. תקשיבי, שיהיה שלום, שיהיה שלום, שיבואו לקטוף. אין לנו בעיה. אני בא לכם. אתם עוזרים להם עכשיו לבוא ולעשות פיגועים בשטחי הישוב. כן, אנחנו? אני מזמין אותו לפיגוע, ואני רוצה לראות שהוא יבוא לפה. ואם הוא יבוא לפה, דמך בראשך על זה. החוץ של עם ישראל, בארץ ישראל. בגלל הדבר הזה. היום בשנים האחרונות, אנחנו יודעים. אני מגן על עצמי ומגן עלייך בתל אביב. לא קובוי. אני אוהב את ערפאת. קצת! קצת! בישו לכם! אף אחד לדבר אותם, מה קורה שם? אתם רשעים, אתם רשעים! אנחנו לא פושעים! נכון, נכון! את באמת בושה! באמת בושה! אל תהיה יהודיה, תתחתני איתו, יביא לך ילדים בלי ערבים! תתחתני איתו! לא, יש לכם רגע! יהודים! לא, תתקרבו! איפה את גרה? איפה את גרה? איפה לא יהיה פה היום? מה שהיה אתמול לא יהיה פה היום! לא יהיה פה היום! לא יהיה פה היום! אתה יד כלב! אתם גורמים לזה. מי אמר? אתם גורמים לזה. אתם גורמים לזה. אתם גורמים לזה. אתם גורמים לזה. אני מבין לך שכל הקרקע פה, כולל הבתים שלהם שלנו. קרקע כסילה פה. צהל מתערב לפני שישפך כאן דם, אבל העבודה נפסקת. המתנחלים דרשו, צהל מבצע. בכל מקום שרואים את הבתים לא מוסקים. בחייך, רואים את הבתים גם בגבעה ממול. זה בגבעה ממול הזה, בכל מקום שרואים, והוא טווח ירי אפקטיבי. סתונו מה יסחלו אלא כתולו אחד. שחרם עליהם. הלעמל.
عود حطب مش مخلين الناس يحملون من الارض حراف مش مخلين الناس تحرط اطلعوا برا مش مخلين الناس تطلع برا يعني شو لو انتهى العمل لا انتهى الحياه يعني معاهم تعبنا جميع وروح مشان المستوطن تعبنا سنين 40 سنه 50 سنه يروح للمستوطنين هذول لرونسكي ربا של איתמר אין התלבטויות מוסריות היו לו כאלה אבל הן נעלמו כאשר חזר בתשובה כשהתחלתי ללמוד תנ"ך, פתאום גיליתי שארץ ישראל היא ארץ של העם היהודי, מקדמת דנא. ומי שפלש ולקח, אלו הערבים ולא אנחנו, וכל ההיבט המוסרי שבעבר מאוד הטריד אותי, על עצם הישיבה בקרקעות שלכאורה לא שלך, פתאום התהפך. הבנתי שמי שכאן הגזלן, הוא דווקא לא אנחנו, אלא הערבים. אני חושב שכל נתינה של איזשהו חלק מארץ ישראל לערבים רק תביא מלחמה. ולא רק מלחמה מצד הפלסטינאים, מלחמה אולי יתכן יותר רחבה. כי אם אנחנו נגלה חולשה פה, במזרח התיכון הקשה הזה, המר הזה, אז אני חושב שיאכלו אותנו פשוט. אבל זה קורה כבר עכשיו, ובתוך הבית. באחד הפיגועים הקשים חדרו מחבלים לאיתמר, הרגו חמישה ובהם ארבעה בני משפחת שבו, השתלטו על הבית ושרפו אותו. חמישה חללים מבין אלפי קורבנות, ישראלים ופלסטינים. כדי להילחם בטרור המציאו את הסגר והכתר. עיכבו את האמבולנס, את היולדת, את התינוק הזקוק דחוף לרופא. על פי בצלם מתו באינטיפאדה עשרות בני אדם רק בגלל העיכוב בדרך למרפאה ולבית החולים. שעת בוקר במחסום אל חדר. ביהודה ושומרון יש כיום שני סוגי כבישים, מתנחלים לחוד ופלסטינים לחוד. אני שומע שאין ברירה, זה חלק מהמלחמה בטרור. אבל בעודי מצלם, שוב חולפת בי המחשבה, אנחנו פשוט לא רואים את הפלסטינים כבני אדם. האנשים האלה? על איזה אנשים? הערבים. מאיזה בחינה? אתה רואה שהם סובלים. סובלים. אני רק מבצע פקודות. מה שאמרו לי זה מה שאני עושה. זה לא תלוי בנו, זה תלוי בהם. זה כל מה שאני יכול להגיד. כלומר? כלומר, אם יפסיקו לעשות פיגועים, תאמין לי, לא יהיה פה שום מחסום, והם יוכלו ללכת לירושלים ולעבוד כמו אנשים. הכל תלוי בהם, לא בנו. בכל זאת, לא כואב לך הלב על הנשים הזקנות? זקנים. ולא כואב לך הלב שהאנשים מהצד שלנו נהרגים בפיגועים? מה עשו הזקנים האלה? מה עשו הזקנים האלה? לא יודע. זה לא בעיה שלי. אני איבדתי מלא אנשים בפיגועים, חברים שלי. אז כואב לי יותר לב משלהם כמו שלהם. לפני 50 וכמה שנים כל העולם רוצה לשרוף אותנו במחנות הריכוז, עכשיו הוא רוצה שנצא מפה. בסדר, ברוך השם, גם אנחנו מתקדמים וגם העולם מתקדם. עכשיו הם לא רוצים לשרוף את כולנו באושוויץ, ואמריקאים הצדיקים לא הסכימו להפציץ את המשרפות.
עכשיו הם רק רוצים לפנות אותנו ממגרון, באמת התקדמנו, גם אנחנו וגם כל העולם. ואנחנו לא נתווכח מה בוש או מה קונדוליסה, בסדר? אנחנו בואו נדבר אנחנו, אני ואתה, ובואו אנחנו נגיע לאיזשהו מישור שנוכל לחיות ביחד. לא רוצה לדבר איתך על קונדוליסה עכשיו, לא מעיינת אותי קונדוליסה. מוכן לדבר על מוחמד? אני מוכן לדבר איתך, גם מוחמד לא מעניין אותי. בואו נעשה בינינו איזשהו הסכם, בואו נעשה בינינו איזשהו... הלכנו למוחמד, הוא רוצה חצי מהארץ הזו. לא, לא, עזוב אותי. אחרי שאנחנו נגיע להבנה, מוחמד, תאמין לי, מוחמד יכין לשנינו קפה. בואו נדבר אני ואתה, בואו את זה נעשה. איך נצא מהבית אם אין לנו שלום בית? לאן נלך? אני לא מוכן. מוחמד יעשה לנו שלום בית? אני אגיד לך. קונדוליסה? אני לא מוכן. אתה אומר נעשה שלום בית על הבסיס שלך, אבל אני לא מוכן לשלוט בעם אחר. בוא נדבר. לא מוכן שמוחמד יעשה לי קפה. תקשיב, בוא נדבר על זה בינינו, אבל בתוך הבית. אתה מחפש דם, וכשהאחים שלי מדברים איתי, הם לא מחפשים דם. אנחנו מחפשים למצוא מכנה משותף, למרות שאנחנו שונים. אנחנו מאבא ואמא, מאותם אבא ואמא, גדלנו באותו מקום. אני בא עכשיו מהמחסום. אני בא עכשיו מאישה שבמחסום הייתה צריכה ללדת כי לא נתנו לה לעבור. ואני אומר לה, זה לא יהודי מה שאנחנו עושים. אני לא אענה לך תשובה, אני רק אגיד לך שאני באה בחנוכה הזה, אתה יכול ללכת לעשרות, למאות לצערנו, לאלפי בתים במדינת ישראל, בארץ ישראל, שאין להם אבא, אין להם הורים, ילדים שגרים עם סבא וסבתא, משפחות שהתפרקו, אותו דבר, אתה בוחר מה להציג בתקשורת, ואתה כאח, כאח שלי, אנחנו נתנו בני אותם הורים. שמעת שאמרתי לך שבאתי מהמחסום? סירי, לא חייבת לעשות לך. וראיתי אישה שנעצה ללדת. ובאתי מהבית של הדסה ויינברג. שהיא באה ממשפחה, ממשפחת ויינברג. באתי ממשפחת ויינברג, באתי ממשפחת גביש, באתי ממשפחת כהנה. מה האשמים האלפים שלא יכולים, שהם בכתר, שהם בסגר? מה השם עם משפחת הוויכוח הזה? אין, זה לא דיון בכלל. שאלה. זה לא דיון, זה לא דיון בכלל. זה לא דיון בכלל, השאלה היא. מה הקשר למילה מכנה משותף? מה הקשר? המכנה המשותף שלנו זה הציונות, זה הפטריוטיות, זה זה שאנחנו נמצאים פה ומוסרים את הנפש על עם ישראל. ומה עם הפלסטינים? בלבנון. מה עם האישה הפלסטינית? סליחה, ידידי, זה דיון אחר. לא קוראים לו דיון של מכנה משותף של החברה הישראלית. המסכנות הזאת היא מסכנות של השנים האחרונות. היא מסכנות לא בגללנו, היא מסכנות בגלל הראשים שלהם. בגלל ערפאת הם מסכנים כאלה, לא בגללי. אני מוכנה לתת להם את הכל. את לא מוכנה לתת להם את הכל. שירה, אני לא, אני באמת, אני לא, שנייה, אני לא אכנס אותך לבית בשביל הדיון הזה, באמת. זה לא טוב לי, לא בשביל זה אנחנו באנו לפה. באנו לפה בשביל לעשות טוב בעם ישראל. זה לא הגיוני, וזה לא מוסרי, וזה לא נכון להגיד שבשביל, שאם אני אצא מהבית שלי, אז יהיה יותר קל להרוויה לעבור במחסום, סליחה. זה טירוף! זה טירוף! מאז 67 אנחנו קלגסים, אנחנו כובשים, אנחנו מדכאים עם אחר שיש לו קליים על הארץ הזאת, אז אתם נאחזים פה בג'בלאות האלה, בשיניים ובציפורניים, ואומרים אנחנו לא נזוז מכאן. זה לא ג'בלאות וזה לא דונמים, זה השאלה אם יש לנו זכות מוסרית ערכית להיות פה. ופה זה כמו ב-CN צאן שלך, זה גם פה, זו אותה זכות מוסרית. מה שיש לנו פה, יש לנו ברמת אבי ובגבעתיים. ואם אין פה, אז גם אין שם. זאת השאלה וצריכים להעמיד אותה, וצריכים לברר אותה. אבל ביחד. כדי שבכל הארגומנטציה שלך, המילה פלסטיני לא נזכרת. אם יש עוד אנשים שרוצים להיות שותפים איתנו פה, בבקשה, אני מאוד מאוד אשמח אם יש אנשים שמוכנים להיות שותפים ל... אבל שום זכויות לאומיות, זה מה שאתה מנסה להגיד. אני יודע. זה בעיה מוסרית, לא? לא, אני חושב שלא. איך זה יכול להיות שאין לך בעיה מוסרית עם זה? אברהם אבינו הלך פה, שאול המלך הלך פה. איזה בעיה מוסרית יש לי להמשיך ללכת בעקבותיו של שאול המלך? מהרגע שהגענו הנה, שבנו על ביתנו, איזה מין טענה מוסרית יכולה להיות פה? איך אנחנו פה במגרון, בעל עיית עבר במגרון למחמש שפקיד כלב, זה ישעיהו הנביא מתאר מסע, איך שאול המלך יושב בקצה הגבעה תחת הרימון אשר במגרון ועימו 600 איש, איך אין מישהו יכול לבוא ולהגיד לו משהו לא מוסרי שאנחנו עושים פה, מלבד זה שברמה הטכנית מעולם לנו פה עימותים עם ערבים וכל הדברים האלה שהם חשובים אבל חשובים פחות, הם הנקודות שאחרי, צריך שלא יהיו עימותים ערבים, צריך לראות שלא נפרה פה לאף אחד לאבד את המטע שלו, זה נכון, ברמה הטקטית, ברמה המקומית, אבל ברמה הערכית הגדולה, עם ישראל, לא ארץ נוכריה כבשנו, כי מנחלת אבותינו שנקחם איתנו בכוח. עבאס יוסף מוהיר, עומר סלאמה.
כיצד ייתכן, אני שואל את עצמי, שכל כך הרבה אנשים חיים בלי רופא ובלי מרפאה? והכל מתנקז בשבת הזאת לכאן, לכפר בטא, ליד שכם. או מגלים סימפטומים שלא רואים בשום קליניקה בישראל. אני רואה כאן הזנחה וכמעט אפשר להגיד התעללות בזווית הזו. אנשים לא מגיעים, לא מקבלים את הטיפול, צריכים לסבול פי כמה מכל מה שדומה בישראל ובכל מדינה מתוקנת. מעת לעת מגיע לכאן ארגון הרופאים לזכויות אדם לטפל במחלה חשוכת המרפא הנקראת כיבוש. קצת לטפל, קצת להציל את כבודנו, כישראלים וכבני אדם. אנחנו מטפלים ביום ב-300-400 איש. 10,000 איש מסביב, בכפר ובסביבה יודעים שהיו פה רופאים ישראלים. לרבים מהם זה בעצם המפגש החיובי הראשון או היחיד עם דמות ישראלית. לא המגבניק ולא איש השבק ולא החייל במחסומים. הם רואים שיש ישראלים אחרים שמושיטים להם יד, שמוכלים לעזור להם. וזה אולי האפקט החשוב ביותר של הפעילות שלנו. אני חושב שיש פוטנציאל בחברה הישראלית לתקן את עצמה, אבל כרגע אנחנו חברה דורסנית, אכזרית ומכוערת. לפתע קריאת SOS. חולה לב, נער בן 16, תקוע במחסום חווארה, 5 דקות מכאן. צוות הרופאים עם הפרופסור בנטוויץ' חש לעזרה, ואני איתם. אני שמי פרופסור בנטוויץ', אני רופא פנימי. אז אני, אנחנו הולכים לראות אותו, לא נתנו לו לעבור במחסון. במחסון. אמצע הקיץ. אני לא ממש יכול לסייע למצוקה הזאת, חוץ מלתעד אותה, כך שלא אני ולא שכמותי לא נוכל לומר, לא ראינו, לא שמענו, לא ידענו. בוא קודם כל, נשליט את הסדר כאן. בסדר. אחר כך נטפל באחד אחד. אוקיי. ג'מאה, ואחד ואחד. אסתנף, אלה לזים אסתנף אסף, אסתנף אסף. אלה ענדו בנת מריזה, אסתנה הון. לא, לא ורה שווי, בישון. חלינו נעמל שווי את נזם. חזר ורה. רק ואחד. אחותי, לא, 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 ככה, ככה, לא, אי אפשר לטפל בהם. טוב. כל הכבוד, אנחנו נמצאים כאן כל יום, אז תעשי לי טובה. הביטחון של השוטרים יותר חשוב מהכל. طيب يا بابا استنى هاي هاي بمرتك شو شطوا مش الخيال يعني استنى والله ورا خلينا نحافظ على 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 منطقه امنه بيني وبينك لا استنى عم كرش له دخوف انا لا اخلي انا لا افدك اوتو فوق انا لا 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 تفدك اوتو نو انا خوشه شيء كان على مكان يروت كان تفضل تعال צריכים 10 אשכנזים בשביל להביא בחולה אחד מכל אחד. לא צריך 10 אשכנזים. זה אחד שמתכנסה, כן? אבל יש עוד הרבה מקרים שהחיילים כן יפעילו שיקול דעת וכן יעבירו אנשים. ואני אעד לזה, אני לא נמצא כאן כל יום, אני אעד לזה שיעבירו אותי. גם הילדה הזאת שבוכה שם, והיא גם צריכה, הבטן שלה, אז תנסה גם, שהוא יבדוק אותה ביחד. אנחנו, תאמיני שאנחנו נתקלים לא בילדה אחת ולא בשתיים ולא בשלוש ביום. הרבה מעבר. לא, אז למה אתם לא מעבירים אותם? אנחנו מעבירים אותם, תסתכלי. תראה, האנשים האלה עומדים מהבוקר, אבל את הלחץ אתם יוצרים. אנחנו לא יוצרים לחץ. הלחץ לא נוצר מאליו. כשאנשים עומדים פה עם החבילות האלה ועם כל הדברים, מהבוקר עד עכשיו, מי יוצר את זה? המחסום ואתם, לא הם. את מסכימה איתי שצריך לבדוק כל בן אדם שעובר מכאן מהמחסום? ממש לא. ממש לא. הוא נמצא בארץ שלו, במקום שלו. הוא עובר מהעיר הקרובה לכפר הקרוב, ואתם רק עושים לחץ, השפלה, בעיות. בשביל מה זה טוב? חס ושלום. למה הילדה הקטנה הזאת מהבוקר עומדת פה? תסתכל עליה. בבקשה, תסתכל עליה. وين الورقه والله ما اعطوني ورقه من المصور ساعتين بالشمس والله العظيم اذا مساله كل شيء بوجهك انا كذاب اسالها هي لا مش كذاب لا سمح الله عن جد بحكي لا سمح الله خليني كذاب اسالها هي لا سمح الله ممكن
هنا شان السلام فيش ما حدش مش مكان زي يا جماعه الناس واقفين هنا طيب انت شو شو وظيفتك انا اخو اخو ارجع لورا انت خليك هون ارجع لورا خلص روح ارجع لورا خلص ارجع لورا خلص روح אני שואל את עצמי מה קרה לשלום עכשיו שמצליח להביא רק אנשים ספורים להפגנות כמו זו ליד מחסום עציון. כמו שזה נראה כאן, השמאל הגדול נואש מהשלום. דרור אדקס הוא אולי המויקני האחרון. אני בעקבותיו עם הסוני שלי, והוא לא מוותר על שום חלון ושום קרוון. אה, מותר לו לעשות את זה? לא, כי נופלים, אתה רואה? מה ראית? אם הוא רוצה, הוא יכול לדפוק בדלת ולהיכנס. מה אתה מחפש? לא ברור לי אם כל הסיפור הזה כאן הוא חדש או לא. אני רוצה לקחת תמונה, להשוות רגע תמונה קדומה יותר, של מגרון. קרוונים האלה. מתועד אצלך שהם היו. ודאי. גם אלה. ודאי. האם לא איחרנו את המועד? לא איחרנו את המועד. לא איחרנו את המועד. הצרפתים פינו למעלה ממיליון פיינואר, בעלי רגליים שחורות, מתיישבים צרפתים, קולונים צרפתים באלג'יר בשנות ה-60. ישראל צריכה לקבל החלטה, לאן אנחנו מובילים את עצמנו, לאן המעגל הטרגי הזה מוביל אותנו. אדקס בטוח שכל ההתנחלויות יפונו, ובינתיים הכלבים נובחים והשיירה עוברת, וגוש ההתנחלויות בשומרון מתעבה והולך. כי כך תכננו את זה בימי סבסטיה, להכשיל הקמת מדינה פלסטינית. עכשיו כל המאחזים אחוזים כמו בצוות. אי אפשר לפנות אחד, צריך לפנות את כולם. הם בעצם חותכים את הגדה לשתיים, זה התפקיד שלהם. כן, הם נמצאים כאן בדיוק בגרוגרת של כל פלסטיני שצריך להגיע מרמאללה או לשכם. זה לב הגדה. שרון רצה שלא יתאפשר, לא תתאפשר כאן הקמתה של מדינה פלסטינית בדיוק. ולכן הוא עשה מה? לכן הוא בנה כאן התנחלויות, ואפשר להתנחלויות להסתרע כאן על שטחים אדירים, כן? על מנת לצמצם אותם, להכניס אותם אל תוך אזורים מוגדרים, אל תוך כפרים, אל תוך ערים. קנטונים. קנטונים, בדיוק. בונטוסטנים. בונטוסטנים. בדרום אפריקה קוראים לזה בונטוסטנים, בדיוק. כמה מחבריי בשמאל שונאים את המתנחלים. אני דווקא מעריך ומחבב אותם, אבל סבור שהם טועים. טועים ומסכנים אותנו. אבל זאת לא סיבה לסרב לשתות איתם קוסטי בקור שירד החורף על מאחז עמונה ליד אופרה. עד לפה באת וקפה לו. תיכנס לישוב אתה נכנס. הוא מזמין אותך לקוס קפה בבית. ואתה אומר, אני לא שותה סתם קפה. כן, אני לא שותה כוסות קפה ולא שותה כוסות תה. בכלל, אני משתדל לא לנרמל את היחסים שלי עם אנשים שאני חושב שמה שהם עושים הוא בעליל לא מוסרי, חד משמעית. כולנו חלק מאותה מדינה וכולנו אחים וכולנו בסופו של דבר. אחים. בעלי גורל משותף. אלמנט האחים חוזר על עצמו בכל שיחה איתם. כן, נכון. אנחנו בעלי גורל משותף, אני רוצה, לא אני רוצה, אתה מוזמן לקוס קפה. אני אגיד לך, בגלל הרוח, שהורס לי את ה... כנות, אני לא מרגיש נוח להיכנס לבתים של אנשים שאני פועל יום ולילה להעביר אותם דירה. דור אדקס, אתה פנאט. אני לא פנאט. הדת שלך היא שלום עכשיו. לא, בכלל לא. הדת שלי... תיכנס לשתות כוס קפה. כניסה אל תוך בתים של המתנחלים, הסתחבקות איתם, היא משרתת בדיוק את המטרה שלהם. זה מה שהם רוצים. הם רוצים שיתפסו אותם כנורמליים. הם לא נורמליים. אסור שהמצב שמאפשר להם את החיים שם ייתפס כנורמלי. אתם מוזמנים להיכנס. אני נמלט מהקור אל חמימות הקרוון של יפעת ואריאל ארליך, תוהה כמה כוח דרוש לזוג צעיר להחזיק כאן מעמד. אוי, זה חם ונעים פה. אבל להם הקרווילה היא הבית ממש כמו הבית שלי בתל אביב. אי אפשר לחשוב שמדינה יכולה לשלוח אנשים, ואז טוב, בסדר, נעתיק אותם. זה לגו. אנשים פה לא באמת חיים, הם רק משחקים בגולות
על הערים, הם לא באמת חיים כאן, הם לא באמת כבר 30 שנה, ומישהו שלח אותם אולי. אם ככה המדינה מתייחסת לאזרחים שלה, אז אני מעדיפה שזה לא תהיה המדינה שלי. זאת אומרת, אני אולי אגור, אולי אני לא ארד מהארץ, אבל אני אגור כאן, אבל אני אשתדל ללא, אני אצביע, אני... מבחינתי זורקת את תעודת זהות לעזאזל. המדינה שילמה הון עתק, העלתה אתכם הנה, המדינה תחליט להוריד אתכם. אל תסתכלו בדרך המסך ותחליטו לפנות חיים של אנשים אחרים. תשבו לכם במגדלי השן בחיפה או בתל אביב או לא משנה איפה. תבואו לראות את החיים כאן בשטח, תסתכלו לי טוב טוב בעיניים ותגידו לי שאתם מוכנים לנפץ לי את החיים. אם אתם מוכנים זה, אם באמת אני אדע שרוב האנשים שהחליטו והצביעו לפנות יהודים מביתם, באו והסתכלו להם בעיניים לפני שהם עשו את זה, אני חושב לזה אחרת. אבל הסיטואציה של הניכור הזאת, הסיטואציה שדרור עדכס אפילו לא מוכן להיכנס לכאן הביתה, לערבי כאן הוא יבוא. גם אם הערבי הזה אולי חבר של איזה מישהו שרצח במקרה את השכן שלי. אבל אלינו לבית הוא לא ייכנס, כי יש כאן תחושה של ניכור. אנשים חושבים שאנחנו לא באמת בני אדם. אם אתה חושב שהילדים החמודים האלה יכולים להיות פליטים, בסדר? איך את רואה אותם פליטים? כי הם יהיו פליטים. מבחינתי, לעד ולנצח נצחים אני אשאר פליטה, הם יפנו אותי מכאן. לא משנה מה ייתנו לי, לא משנה מה יפצו אותי. כאן ילדותי, כאן חיי, כאן ביתי. אני מדברת ברמה הכי אישית, לא ברמה אידיאולוגית בכלל. לא מה... נזרוק את האידיאולוגיה הצידה. אני באתי לגור כאן לא בגלל אידיאולוגיה. אני באתי לגור כאן כי ההורים שלי קרובים, כי אני מתה על הנוף, וכי אני בן אדם שזה מה שהוא בחר, כך חינכו אותו. יש לכם בעיה, אנחנו כבר דור שני ודור שלישי. כולנו יודעים איפה הקו הירוק, אל תתממי. חיים, לא באת לכאן כדי להסתכל קצת על הטבע, קצת לראות את המציאות? יופי של טבע. אתה ראית כאן קו? ראית קו? יופי של טבע, יופי של טבע. להחזיר, כדי שתהיה מדינה פלסטינית יהיה שלום. אתה מאמין בזה? אתה באמת מאמין בזה? זה הדבר היחידי... אתה מאמין בזה אחרי 10 שנים? זה הדבר היחידי שאני עוד יכול להאמין בו, חוץ מזה, אין לי במה להאמין. רק בשפיכות הדמים. תעצום את העיניים חזק, אל תסתכל מה קרה, אל תסתכל מה עשינו כאן 10 שנים. אתה תעצום את העיניים, אני אעצום את העיניים, ונמשיך לחיות ככה, מה אתה חושב? כן, במילון של יפעת אין שלום עם הפלסטינים, אין גם כיבוש. כי הרי כל ארץ ישראל שלנו, והפלסטינים מבינים רק כוח, ועוסקים רק בטרור. יש מי שחושב אחרת. אנשים נאיבים שמביאים שקי קמח לכפרים הפלסטיניים הנצורים בשומרון. את החלל שהותיר השמאל ממלאים ארגונים כמו תאיוש, יהודים וערבים החולמים על שלום ושיתוף עם שק קמח על הגב. מה הרעיון מאחורי זה שאנשים יעבדו? הרעיון הוא שאנשים פה רוצים להביא עזרה קונקרטית, שאי אפשר להתגבר על הפחדים ועל השנאה שיש כאן רק על ידי דיבורים ומסרים ועצומות. ואי אפשר גם להתחבר למצוקות של האנשים שמביאות את השנאה בלי לעשות דברים בידיים, בלי לתרום כסף, בלי להביא עזרה קונקרטית. והם עכשיו יעבדו קצת ביחד. בדרך הרבה יותר טובה להתחבר מאשר רק על ידי קבוצות דיאלוג וכוס קפה. עברנו את הכוסות קפה בשנות ה-90. ואלה השנים העבודות. אנחנו לא מרץ. אנחנו לא מרץ ואנחנו לא המשך של אוסלו. אוסלו היה אשליה גדולה. אשליה שבכוסות קפה אפשר יהיה לעשות מודרניזציה של הכיבוש והוא יהיה נחמד, אבל הוא לא ייגמר. היום ברור שזה נגמר. גדי אל גזי גם כן לסחוב שקים. או, כמובן, רק כמעט שברתי את הגב בפעם הקודמת יום שבת האחרון. לכמה מן האנשים הטובים האלה, המילה ציונות פירושה כיבוש, גזענות, קולוניאליזם. אותי זה מקומם כמובן, אבל אני שואל את עצמי מה נותר מהציונות האמיתית. זו של שלום ושוויון זכויות. ציונות של התנחלויות? הוא זה, נגמרה עבודת צוות, רק הגברים עובדים. ביחד, כולנו, נו. עכשיו אני בא, אני מסתכל מהצד, אני אומר, לא יכול להיות שאתה נאיבי. אני חושב שזה נאיבי לחשוב שמדינת ישראל תוכל להתקיים לנצח, אפילו בטווח של 100-150 שנה, תוך התנחלות מתמדת, כשהקאובויים רצים קדימה ויורים, ואנחנו נגררים אחריהם. המתנחלים מובילים אותנו להתאבדות, והם גזלי, והם עוסקים בגזל שיטתי של האדמה הפלסטינית. הם, אם תרצה, החומה שנמצאת בתנועה של הספר. מבחינתם מדינת ישראל זה פרויקט שלא הושלם, פרויקט משיחי, שצריך להמשיך להתקדם, לבלוע ולגרש. אם לא נפסיק את הפרויקט הזה, אחד דינם. ועדי עד, עוד מאחז בשומרון, אתה מרגיש כאילו נכנסת לאיזה מערבון. נוער הגבעות חוזר אל חיי הרועים בתנך, אל גניה וכנרת,
אל החקלאות האורגנית וקדושת הארץ עם המון פרו ורבו. הבן הראשון זה המשאר. בדיוק הוא נולד, זה היה תקופת העלייה מרוסיה. ואחר כך יש את בניהו, שזה הבניין לבנות את הארץ, לבנות לסלול כבישים, כל מה שכרוך בזה. אחר כך יש את יהודה, שזה הקמת מלכות בישראל. אחר כך יש את שלמה, שכל התפקידו זה בית המקדש. אחר כך יש את לבנת הספיר. אחד מאבני החושן הייתה לבנת הספיר, וגם הלוחות הברית, גם הישועים מלבנת הספיר. מנהיג המאחז בועז מלט אומר לי שזה מגוחך לחשוב שהמתנחלים עלו הנה בכוחות עצמם. לא רק הממשלה שלחה אותם להתיישב כאן, צהל שלח אותם. מפקדי צבא בכירים אמרו לנו, תדעו לכם, הנקודה הזאת היא אסטרטגית, יש לה משמעות גדולה. אנחנו רוצים שיהיה פה רצף יישוב יהודי שיחצה את השומרון ממערב למזרח, מאזור אלקנה, קריית נטפים, ברקן, אריאל, תפוח, אלי, שילה, שבות רחל. אנחנו חייבים את הרצועות. למה הצבא רוצה אותם? כי הצבא יודע שאין לו אמון בערבים. אז אנחנו קיבלנו דרבון, חבר'ה, זה חשוב מאוד לעשות. אנחנו רסמית לא יכולים להגיד שאנחנו עושים, אז תעשו אתם, אנחנו נעזור. גורמים ממשלתיים, אני כמובן לא רוצה להגיד, אבל באו ואמרו, חבר'ה, אתם עולים לשטח, אנחנו דואגים לכם לספק את הגנרטור, את החשמל, את הצרכים, את הדרכים. ברגע שענינו לפה, אז מוסדות המדינה סללו לפה אספלט. אספלט זה עולה מאות אלפים, נכון? זה לא אנחנו אמנו, לי בכיס לא היה כזה, כסף זה בטוח. זה המדינה סללה את האספלט, אבל היא סללה אותו בימים שהפקחים של המנהל לא יראו שסוללים את האספלט. אז ככה המדינה משחקת עם עצמה, יד ימין אומרת חרוצו, תעשו, ויד שמאל מחפשת לתת דוחות וצווי הפסקת עבודה וכו'. אז אנחנו הבנו את השיטה והסכמנו לשתף את הפעולה, למרות שבסופו של דבר באמת זורקים עלינו את התיק כאילו המתנחלים הם אלה שיוצרו את המציאות. זאת אומרת, אמרו, אתם תעלו, אנחנו אחר כך נשלם. אנחנו נשלם, אנחנו נגיד גם נו. את שניהם נעשה. אנחנו גם נשלם וגם נגיד, חבר'ה, מה אתם עושים וזה. אז... מה זה גם ממשלות המערך? נכון, אין ספק. גם ממשלת ברק? כשעלינו לפה זה היה בזמן ברק. והוא מימן לנו את הגנרטור, לא אנחנו. ודאי שגם ממשלת ברק, גם כן מימן ותחזק וקידם את ההתיישבות ויש, ודאי. דווקא בגלל שאני אכן אוהב את העם היהודי, דווקא בגלל שאני אוהב אדם באשר הוא, דווקא בגלל שאני חושב שאנשים זכאים לחיים אגונים, חיים שהם שווי חיים, כן? ולא לגהנום הנורא הזה של התפוצצויות של אוטובוסים ברחובות ושל מוצרים ושל סלמים. ממש, אנחנו נפנה את ההתנחלויות וההתפוצצויות באוטובוסים ייפסקו. אנחנו נפנה את ההתנחלויות. מה, אתה פרייר? אנחנו נפנה את ההתנחלויות ויהיה לנו פרטנר לדבר איתו. לא נפנה את ההתנחלויות, המסר שאנחנו נעביר לפלסטינאים הוא בייהוק ובייקרוק, אנחנו ממשיכים לשלוט בכם. זה המסר שהוא עבר בשנות אוסלו, כאשר ישראל הכפילה את מספר המתנחלים, כאשר ישראל בנתה עשרות התנחלויות חדשות שקוראים להם מאחזים. רק תיסוג ויפסק הטרור? כל עוד המשחק הוא, אתם תטפלו בטרוריסטים שלכם, אבל אנחנו נמשיך להתנחל, לא נמצא פרטנר שם. אתה צודק. הפיגועים רודפים אותנו בסיוטי הלילה. 1,000 הרוגים בצד שלנו, 3,000 בצד הפלסטיני. פיגועים וחיסולים שהפכו לסיוטים, לסמלים של אובדן, לתחושה של ייאוש, ואותה השקפה נועלת שרק בכוח נחסל את הטרור. הטרור מגיע לשיא בליל הסדר 2002 במלון פארק עם 30 הרוגים. 4 ימים אחר כך במסעדת מצה בחיפה עם 15 הרוגים. ישראל יוצאת למבצע חומת מגן וצהל הורס את מחנה הפליטים בג'נין. המחיר 23 ישראלים ו-52 פלסטינים הרוגים.
עיתונאי הארץ גדעון לוי רואה במלאכתו שליחות. אני נלווה אליו לאחד הבתים הארוסים ליד המוקטעה, כשהוא מכין את הטור השבועי שלו לעיתון. לא כל האנשים החושבים קוראים את דיווחיו, אולי כחלק מהאדישות שדבקה בכולנו, ואולי גם בתגובה על הזדהותו עם הפלסטינים. למה אתה לא מזכיר את הזוועות שעושים לנו? להגיד לך למה? כי יש דברים שלא עושים נקודה, בלי אם ובלי אבל. ויש דברים שאנחנו עושים בשטחים שלא עושים נקודה. וכל הקונטקסט וההקשר שתמיד אומרים לי שאני מנותק מההקשר לא רלוונטי, כי יש דברים שלא עושים. אבל אנחנו עושים דברים שלא עושים. אבל אתה מתעלם מההקשר. אני בכלל לא מתעלם מההקשר. אני אומר לך שחלק מההקשר נולד כאן בין ההריסות הללו. וחלק מהטרור נולד פה, אתה רואה? בין האבנים הללו. הילדים שרואים וגדלים מול האבנים האלה הם המתאבדים הבאים. לא מבין את זה, גדעון. אני לא מבין את זה. רק אתה צדיק, רק לך יש מצפון, רק אתה מסתובב בשטחים. יש פה איזו משוואה שאומרת, רגע אחד, הבן אדם הזה יתנתק מהעם שלו, והוא רק רואה את הסבל של הפלסטינים. אני פה כי אני פטריוט ישראלי שלא כותב על הסבל הפלסטיני. ממש לא, זו טעות. אני לא כותב על הסבל הפלסטיני. אני כותב על הכיבוש הישראלי, על מה שאנחנו מעוללים להם. אבל מכיוון שאנחנו, במו ידינו, בשמנו, מעוללים את הזוועה הזאת, ואין לי מילה אחרת, אלא לומר זוועה. אתה לא מגזים? אני לא מגזים. אני לא מגזים. אני חושב שצהל מגזים, אני חושב שישראל מגזימה. כשאתה אומר זוועה... זאת המילה. למה אתה מתכוון בדיוק? תהיה קונקרטי. קונקרטי? כי לזרוק מילה, קל. קל? איזה זוועה? קל. אני אגב, זוועה לא הייתי אומר לפני 5 שנים. זה מה שתמשתי במילים האלה. ולא הייתי אומר פשע מלחמה בקלות כזאת לפני 5 שנים. העת הייתה רועדת לי לפני שהייתי כותב את זה. אבל היום, אחרי 3.5 שנים, שאנחנו קולעים עם שלם, אבל עם שלם, כל כולו, לא מסוגל ליום אחד של חיים נורמליים, פיסה אחת של חיים נורמליים, שצריך לבקש אישור כדי ללדת בבית חולים, שצריך לבקש אישור כדי לפגוש חבר, כדי צריך לבקש אישור כדי להגיע ללוויה. עם שקלו אך ורק למטרה שיקלו, ואין שום קשר בין המחסומים הללו לבין הביטחון, שום קשר. כי אנחנו במלחמה. אנחנו במלחמה. נגד מי? נגד כל העם הפלסטיני? עם השאלה הזאת של גדעון לוי אני נוסע לעיירה סלפית ליד אריאל. כאן, בעת מרדף אחר מבוקשים, נהרג חלד מהדי בידי חיילי צהל. נהרג בטעות. האיש מעולם לא עסק בטרור. שרב חזן, תפלא בתעישו מענה פל בית למה בנפקד איחנה אלי אינה. תפלא בתג'רבו למה נעיש, נעיש יתאמה יעישו בדהם אבוהם. מואן אג'ב, למה פל נהר בקור לי בדי אבוי, אני מואן אג'ב להם אבוהם. למה זגיר צפיר בדהם אבוהם, אני מואן אג'ב להם יהיה. من هم يقوموا يطلعوا يكروا الفاتحة لأبوهم برا قبل ما يناموا يقولوا له تصبح على خير على المكبرة. انتوا بتفتشوش هذا الحكي بس احنا لازم نفتشوا هذا الحكي. لما طفل صغير يفتح ايديكم يقول لي شو اقول لأبوي. עכשיו אני ניצב מול האלמנה וחמשת היתומים ואומר לעצמי כי השכול הוא אותו שכול משני הצדדים, רק שבחדשות הערב הם תמיד הרוצחים ואנחנו תמיד הקורבנות. המסע שלי בשומרון מתקרב לסיומו. עם קצת מזל רע יכולתי להיות הערב אייטם במבט. אני הרי כל כך רגיל לתמונות האלה. תמיד ששואלים אותי, איך את יכולה, כאימא, כסבתא, לתת לילדים שלך לנסוע במקומות הכי מסוכנים, חוסר חיות, אם תרצה, פנאטיות. מה, איך אתם עושים את זה? אז ראשית, התשובה הראשונה, כשם שאנחנו מגדלים אותם פיזית, אנחנו מגדלים אותם רוחנית.
ולגדל אותם עם רוח חסונה. יהודי בארץ ישראל לא מכופף ראש בפני אויב. והמקור של זה בשירת דבורה. לא רק דבורה, המנהיגה, הנביאה, המובילה. הם בישראל. וכשהילדים שואלים אותי, אמא, לנסוע? לנסוע במקום מסוכן בשביל רופא שיניים לילדים? אני אומרת, כן. אנחנו לא יכולים לגדל ילדים כאלה רכים, עלובי נפש, פחדנים. וואו, ערבים! מה יש לפחוד? תעמוד זקוף. עכשיו, זה לא הולך בקלות. אתה צריך לחנך אותו כדי שהוא יעמוד זקוף. שיראה ערבים ממול. הנכדה שלי ראתה אותי לא פעם ולא פעמיים מתווכחת עם ערבי. קרוב, קרוב, לא לפחוד. וזה נכנס לדם. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לגדל בארץ הזאת נחנכים, פחדנים, רועדים. יש אויב. צריך לגדל דור חזק. מחיר? משלמים מחירים. ודניאלה שילמה את המחיר, היא וביתה נעמה גביש. המחבל מגיע לאלון מורה אמש בשעה 8 בערב ומטפס ממחנה הפליטים אסקר. בליל פסח 2002 חדר מחבל לבית גביש באלון מורה והרג את בעלה של נעמה אברהם, את הוריו ואת סבו. נעמה ניצלה בנס. היא וביתה דריה. מתי ראית אותו שהוא? את אברהם לא ראיתי בכלל. וטוב, אני אומרת, וטוב שכך, כי זה מה שנתן לי את התעצומות נפש באמת לברוח עם דריה ולא להישאר בסליגה. אבל אני ביקשתי לראות את אברהם. אני ראיתי אותו, ואני חשבתי שיבוא שלב שנעמה תרצה לשמוע איך הוא היה, איך הוא נפרד מהעולם הזה ועבר לעולם שאנחנו רוצים להאמין שכולו טוב. באמת ראיתי אותו, טהור פנים. כמו שהכרנו אותו בכל המצבים, וכך תיארתי גם לנעמה. לא מתגברים על דבר כזה, מה? מתגברים. בטח שמתגברים. בגלל שמאמינים שלא סתם אני נשארתי בחיים, והם לא נשארו בחיים. אני מאוד מאוד מרגישה בעוצמה שאי אפשר לתאר אותה, שיש לי שליחות בעולם. תמיד חשבתי שיש לי שליחות בעולם, אבל אחרי שקורה לך כזה דבר שאתה כפסע מן המוות, אז בכלל אין לך ספק שלא סתם ריבונו של עולם השאיר אותך בחיים, ולקח דווקא, אתה שואל על מה מתגברים, לקח דווקא את ארבעת הדמויות שהיו החוד החנית של המשפחה, שזה הסבא, שזה ההורים, ושזה אברהם, שהוא היה אח הבכור. הוא היה אח בכור, הוא לא היה סתם הגדול מבין כולם, הוא היה אח בכור, מנהיג, מוביל. האם אנחנו לא מגדלים כאן על דיבורים כמו קידוש השם, על דיבורים כמו שליחות? האם אנחנו לא מגדלים כאן קורבנות? גם בסבלו האדם חי על פי עקרונות. שהם יותר חשובים לפעמים מהחיים עצמם? הם התשתית. זאת אומרת, אם האדם יודע שמעשיו בעולם הם מעשים של אדם שמשרת את בורא העולם, אז הוא יודע, אני העבד. ואני משרת את בורא עולם. אם האדם יודע שכלל ישראל קודם לפרט, אז הוא אומר, אשראי שזכיתי לוותר על ענייני הפרטיים כדי לחזק את עם ישראל. תראה, מאוד נוח לדבר על סיסמאות שבאמת זה לא רלוונטי לחיים שלך. אם היית יושב איתי לפני שנתיים והיית אומר לי, תתארי לי את מציאות חייך, והייתי נואמת לך נאומים על קידוש השם, על המשך החיים, על דבקות במשימה, בשליחות. לא הייתה, היית אומר לי, בסדר, סיסמאות, אבל הנה, אני יושבת מולך פה ואומרת לך, חוויתי את האובדן כבד מנסו. איבדתי את האהוב שלי, את החיים שלי, את האושר שלי, אני נחה באיזשהו מקום. כלומר, איבדתי באמת, הבת שלי איבדה את אבא שלה, ואני אומרת, אם לא היה לי את השליחות, אם לא היה לי את המחוברות הזאת לכלל, לריבונו של עולם, למשימה, אז מה היה לי בחיים שלי? זה מה שרוצים ממני בעולם, זאת המציאות חיים שלי. וזה לא, זה באמת לא ברמה של לספק רק את הרמה הבסיסית, איך קוראים לזה, האינסטינקטיבית של אושר. כי אושר זה דבר הרבה יותר עמוק. סיפוק זה דבר הרבה יותר עמוק. טוב. טוב. אנחנו הולכים לשיר
את להתאבל ואת לשמוח. מי כמו המתנחלים שיודעים לעשות את זה? בעיקר שמחת האדמה הזאת, הארץ הזאת, שבניה ישובו ויבנו בה את ביתם. מתוך קשר עמוק אל הארץ הזאת, אל קדושתה, אל אור תורתה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קהלה. אני מוזמן לחתונה בקדומים ומתרשם שוב כי לחלק מהמתנחלים ארץ ישראל חשובה יותר מהחיים עצמם. למה? ולא הייתי מזמינה אותך בגלל שאני רואה בך את אחד מבחירי התקשורת, מה שאתה, אכן. אני רואה בך את אחד מפושעי אוסלו, שבעת ים קברנו מעל 1,000 יהודים. ואם יום אחד החבורה הבוגדת הזאת של יהודים שמכרו את עמם וארצם וכבודם וביטחונם של כל האזרחים שחיים במדינה הזאת, אם יום אחד הם יעמדו לדין, גם אתה תצטרך לעמוד יחד איתם למשפט. אני מביט דרך עדשת המצלמה הקטנה שלי ואומר לעצמי, את ההילולה הזאת אי אפשר להפסיק. לעולם.